אברהם. ההפתעה של המרוץ. תעלה לפודיום, אברהם. מרוץ ראשון. תמונה. אברהם הגבר. ההפתעה של התחרות. מי נתן לך את המכונית? מקום שני גבי. איליה אקמן. איפה הוא עובד? הכסוף, אמיתי אמריקאי. הוא דפק את המכנס מכלא 6. תכלס כן. אברהם, איפה צריך לעמוד פה? זה באמת מכלא 6. צריך להישאר לעמוד. מקום הראשון בי? אלירן. רגע, תמונה של חוסר, איפה האוטו שלך? איפה האוטו שלך? תגיד את הראש. מדליה רוטה. רגע, עוד פעם, אלכס. אין לו צ'פחה מאחורה. יאללה, תעלה לתמונה. חבר'ה, לא מחזיק אותו. לא, מחזיק. זה עם בטון פה. אברהם, תעלה. עלה. תמונה. יאללה. יפה, לא להתנהל. רגע, עוד אחד. לא יפה, אלירן. גמר A. חבר'ה, לפני זה נגיד תודה רבה לכולם, היה אחלה אירוע, אייל קלדור. והלוואי שימשיך ככה. יאללה, אייל קלדור. איפה זה? כל הכבוד אייל, גביע ראשון. כל הכבוד. גביע ראשון? זה הכל בגלל החופה. הכל בגלל הקיט החדש. מקום שני אסף. אייל, תעלה למעלה. אסף? רגע, תמונה אני רוצה עם אלכס. יאללה, תגיד לי אשתך, את רואה? שווה כל הייתי מבין אותה 10,000 שקל האלה. הבאתי גביע 30 שקל. משקיע. גביע ראשון? מקום ראשון? זה זהב, תגיד לה, מוכרים את זה, מחזירים את ההשקעה. הראש ישר היה בתחרות הפעם. תודה רבה. יפה מאוד. מברוק. יאללה, תמונה, בוא. יאללה, ביי חם. חבר'ה, צריך או את נרלת ספונסר או את טמבור. ואז יהיה פודיום. יאללה. רגע, תמונה. ולחצות למנצחים? יופי!